קטעתי לדבר על הציר של העצמות הקרפליות. הצירים האלה חשובים כדי ללמוד על פתולוגיות, מתי שיש דיסלוקציות, כאשר הצירים לא תקינים, למשל יחס בין צירים של עצמות קרפליות, למשל הסקפו לונת, הציר בין הסקפוי ללונת הוא מאוד חשוב, אתם תראו שמעל 80 מעלות בין הציר של הסקפוי ללונת, זה מייצג בעיה, דיסלוקציה, ועוזר לנו, עוזר להבין פתולוגיות. אז בואו נתחיל מהצירים, הציר של הסקפויד. בעיקרון הציר של הסקפויד צריך לעבור בין הקצה של החלק האחד לקצה של החלק השני, פרוקסימה לדיסטל פול, אבל די קשה למצוא את זה, אז מה שעושים, לוקחים קו שהוא כמעט מקביל, שהוא עובר פשוט בחלק הזה של הסקפויד, ואז משתמשים בו, זה יותר נוח. הציר של הלונת הוא במרכז של החלק הקונבקס למרכז של החלק הקונבקס בחלק הדיסטלי, הקונקייב בחלק הפרוקסימלי, ואז הנה אתם רואים, זה הציר של הלונת, וזה הציר של הסקפויד שלקחנו אותו מכאן, לא במידליין אלא כאן. עכשיו, הזווית שבין הסקפויד ללונת, זווית חשובה, סקפויד לונת אנגל, צריכה להיות בין 30 ל-60, אם בין 30 ל-60 זה נורמל, בין 60 ל-80 זה ספק, מעל 80 זה מראה על אינסטביליטי, חוסר רציפות של שורש כף היד. יש גם את הציר של הקפיטייט, הנה הציר פה, ואפשר גם אותה לבדוק ביחס ללונת, ואז יש לנו את הקפיטו לונת אנגל, שהוא נורמלי מתחת ל-30 מעלות, ומעל 30 מעלות שוב פעם, מייצג אינסטביליטי, חוסר רציפות של עצמות שקורש כף היד. יש לנו שתי מושגים, אחד נקרא DISI, השני נקרא VISI, ש-DISI בשורה התחתונה אומר לנו שהלונאית זזה, זה החלק הדורסלי, זה החלק הפלמרי, שהלונאית זזה דורסלית, ממש דורסל אינטרקלטד סגמנט, ואז שימו לב לציר שבין הלונאית לסקפויד. הציר הוא בטח מעל 80, הוא 105, הוא מייצג חוסר יציבות. אז DISI, בראשי תיבות זה Dorsal Intercalated Segmental Instability, יש פה איזה דורס, זה Intercalated Segment, בין הסגמנט שיותר פרוקסימלי ליותר דיסטלי של שורש כף היד, לא משנה. שורה התחתונה היא שיש פה חוסר יציבות מזה שהזווית לא נכונה, לא תקינה, מעל 80 מעלות. כן, אז יש פה איזה חוסר יציבות ופגיעה. The lunate is angulated dorsally. כן, זה מה שאני רוצה להגיד. אוקיי, VISI, volar intercalated segmental instability. אז יש לנו תנועה פלמרית של הלונאית, והזווית בין הציר של הלונאית לציר של הסקפויד הופך להיות מתחת ל-30, בגלל שהלונאית is tilted palmary too much. אז מה שראינו מקודם, ה-DISI, עם זווית מעל 80, הוא תמיד פתולוגי, או יותר נכון, לא תמיד, לרוב פתולוגי, אז VISI לא חייב, הוא יכול להיות הרבה פעמים normal variant, באיזשהו שורש כף יד שהוא גמיש. אוקיי, אז זה היה כמה מילים על צירים בשורש כף היד, בעצמות הקרפליות, ציר סקפויד, ציר לונאית וציר קפיטייט, שעיקר הציר העיקרי, או היחס בין הצירים העיקריים שהסתכלנו, זה הסקפולונאיד אקסיס, סקפולונאיד אנגל יותר נכון, הזווית. 30 עד 60 נורמלי, 60 עד 80 ספק, מעל 80 לא תקין. מתחת ל-30 זה כבר ה-VISI, שלפעמים הוא תקין בגמישים ולפעמים הוא לא. טוב. וכמובן, הגדלת הזווית מראה על חוסר יציבות. תודה רבה לכם. אם יש תיקונים מאוד ספורטים שלכתוב, זה היה רדיולוגי אסיסטנט. זה הכל.